תכף אני אספר מה מזג האוויר. אנשים שמרגישים... אתה מסביר מה זה. אנשים שמרגישים תוכניות ביחד. אומרים, יש את העניין שאומרים לעצמם בוקר טוב. בוקר טוב, מה שלומך? כן, או אם זה בערב, ערב טוב זה. אז רק להסביר שאנחנו לא עושים את זה, כי אנחנו גם מתעוררים ביחד, אז עשינו את זה כבר. זהו סתם איזו הבהרה שמישהו שאל אותי. באמת? כן, זה. חברים, 18 מעלות. נדעו הבוקר בין תל אביב לבין הרצליה, היום הזה יהיה חמים ונעים, עוד מעט תהיה פה נעמה, אחרי פגרה ארוכה, נכון? איזה כיף שהיא. ונשמע איך נראה גם כבר סוף השבוע וכאלה. זהו חברים, מה נספר ומה נגיד? ככה, קודם כל, יש מין מכתב מילואימניקים חדש, וכותב מכתב יהיה פה עוד מעט. הוא מדבר על כך שכל האיומים על הקיצוץ בתקציב הביטחון הולכים למקומות הלא נכונים, כאילו, הכל הפוך. הוא סיפר שהוא תכנן לכתוב את המכתב הזה למעשה לפני המהומה הגדולה של קיצוץ במילואים, בזמני מילואים, כי הוא טוען שצריך בתוך מה שמתנהל שם, באימונים, לקצץ. כלומר, יש אנשים שנקראים עציץ, מישהו שהוא לפני שירות, צריך להעביר אותו לשירות של מישהו בקבע. היו לו, להם, למילואימניקים, רעיונות התייעלות, ואז הם שמעו שהצבא אומר, אנחנו צריכים לקצץ בימי אימונים של מילואימניקים. אני חושבת שזאת פעם ראשונה שאני שומעת, שאנחנו שומעים בכל רם אנשים מתוך המערכת, אנשים שמשרתים, שאומרים, עד כאן, אנחנו לא מוכנים להיות חלק מהמשחק הזה, בואו נתחיל לקבוע את סדרי העדיפויות בצבא, והנה... כאמור, במכתב המילואימניקים, יהיה פה המילואימניק שניסח את המכתב, וגם חבר הכנסת המושעה מוועדת חוץ וביטחון, עומר בר-לב. וגם לסייע להם. תודה רבה, נעמה. זהו, אז נשארנו חברים דקה עד החדשות, אנחנו נמשיך את זה כמובן אחר כך את השיחה איתכם. שלום לסרן רועי אלרום, כותב מכתב המילואימניקים. מה הדבר שבאמת הוציא אותך מהדעת וגרם לך לכתוב את המכתב הזה שמעורר עכשיו מהומה כל כך גדולה? אני אגיד, המכתב בעצם התחיל להתגבש בשבוע שעבר, עוד לפני שהודעה דרמטית שלשום על ביטול האימונים. אפשר לומר שזה היה אותה הודעה על קיצוץ של כ10,000 שקלים לאותו טקס שאנחנו מציינים מדי שנה בעיריית צפת לטבח מעלות. זכר 22 הרוגים, תלמידים ותלמידות. זה היה, בואו נגיד, דקה ששבר את גב הגמל לספינים שאנחנו רגילים להם כנראה מדי שנה. והמכתב התחיל להתגבש בצורה מאוד ספונטנית, לא בעצומות ולא בפוסטים בפייסבוק גדולים, וזה בעצם הטריגר. מפה והלאה זה התגלגל, ולמעשה המאמר בכל מקרה אמור להתפרסם בוויינט אתמול, שלשום, וכאשר הודיעו על ביטול האימונים, הוא קיבל את המשנה תוקף שלו ועוד יותר תודעה. אתה נורא כועס שביטלו לך ימי מילואים. חד משמעית. ימי אימון צריך להגיד. חד משמעית, כן. אתה יודע, בערך המילואים שמקבלים ביטול מילואים, הם שמחים. אין ספק, קודם כל בואו נשים את זה על השולחן. אין ספק שפרצה שמחה בקרב החיילים וכולם בני אדם, וזה שמחה, אבל בסופו של דבר שפרץ השמחה שוקע, מבינים את המשמעות, כמו שכמובן הרמטכ"ל ומי כמוהו מכיר את האתגרים יותר טוב מכולנו, מודאג ובצדק. העניין הוא מה צה"ל עושה כדי למזער כמה שיותר את הדאגות הללו. ואתה דואג שהציבור ידע שלא נכונה ההודעה שהצבא עושה, נכון? נכון. אבל משלם על זה מחיר כבד. נאמר לנו בפורש הפוך בפברואר בוועדת החוץ וביטחון שאישרה את התקציב. וכמו שאני רואה את זה, בעצם המילואימניקים שצודקים ב1,000% הפכו להיות בני הערובה של כל הסיפור. של הקרב הזה. של הקרב, וצה"ל משתמש בהם בשביל משהו שהוא מאוד מאוד בעייתי בלשון המעטה. אנחנו מיד נרחיב וגם תספר מה באמת קרה, אם ישעו אותך או לא ישעו אותך, אתה טוען שלא. תכף ננסה להבין גם את הסוגיה הזו. רחליד? 7. תודה רבה, הנה החדשות. על סיפור המילואימניקים. אתה יודע מה, בשיחה, בזמן החדשות כשדיברנו, הבנתי מה הסיפור של השעה מוועדת חוץ וביטחון. בוא נשים את זה בצד, כי זה באמת, אולי זה החלק השולי של הסיפור. בוא נדבר כן, אתה מסכים. אז על המידע שאותו כן חשפת, כאמור בשוגג. לא בשוגג, אני חושב שהציבור צריך לדעת, נכון? איפה מתאים אותנו? תראה, בפברואר הציגו בפנינו בדיון בראשות סגן הרמטכ"ל שיש אימונים השנה מתוכננים אימונים רק עד הקיץ. אני בכל אופן טיפה מבין באימונים, אימוני חיר נניח. שאלתי, רגע, זה נשמע לי לא הגיוני, למה רק עד הקיץ? מה קורה בחצי השני? והעזתי לשאול, תראו, האם זה, כי זה לדעתכם התוכנית האופטימלית במסגרת מגבלות התקציב, או שזה פשוט תרגיל לבוא במאי ולהגיד, נגמר, הנה, אמרנו לכם, נגמר הכסף וצריך עוד כסף. והתשובה החד משמעית שקיבלתי, אחרי חקירת שתי וערב, יותר קשה מאשר אתם עושים לי בטלוויזיה, של 5 דקות,
שהתשובה היא, זה התכנון האופטימלי, אין לנו שום כוונה לבוא במאי ולעשות תרגיל. איך אתה מעלה על דעתך בכלל? זה הכל כתוב בפרוטוקולים. איך אני מעלה על דעתי שאולי זה תרגיל לבוא במאי לבקש עוד כסף. וזה מה שמטריד אותי. אין ספק שהמילואים צריכים להתאמן. אבל באימונים כולנו מבינים, ולכן כולנו צועקים וכולנו משתתפים, והם צודקים חיילי המילואים, אין כאן שאלה. ולכן זאת הבעיה. יש כאן שתי בעיות. רגע, אבל אתה חשפת גם שמשקרים לעם למעשה, וזה חמור נורא, כי אנחנו יודעים מה קרה בתקופות שהשקר יצא. ראשית, אני לא יודע אם משקרים. אני כתבתי מכתב לשר הביטחון. אמרתי לו, אני מבקש תשובה. או שטעיתם, או שיש כאן הטעיה, חשש להטעיה כתבתי, של ועדת חוץ וביטחון. עוד לפני העם יש ועדת חוץ וביטחון שהיא נציגת העם. אז על זה משרד הביטחון מנסה להסיט את הדיון על האם הזכרתי דברים שנאמרו שאין בהם שום סוד ואין שום פגיעה, והכל נאמר בעיתון. כתב בסיבוב ביטחוני או לא אמרת? זה לא כתב בסיבוב, כן. אם עברתי על איזו עבירה של ביטחון שדה. אוקיי. מה אתם מתכוונים לעשות? כתבת מכתב מאוד מרגש, מאוד שמסעיר כאמור בכל מקום. שבמכתב גם, סליחה, אתם כותבים, יש מקומות שצריך לקצץ בהם, אתם מסבירים לחלוטין מה אפשר לעשות, כי אתם מכירים את השטח. נכון, חד משמעית, בוודאי. כמה שניתן כמובן במסגרת המגבלות, חתומים על המכתב מעל 30 לוחמים, חיילי מילואים בכל דרגות, וגם מצטרפים כל הזמן ומבקשים להצטרף לדברים. כן, אנחנו מכירים את השטח, אם הכרנו אותו בסדיר היום בתחום המילואים, שבה כל אדם מגיע מתחום עיסוק, הכשרה, השכלה וכדומה, רואים את הדברים, יודעים מה צריך לעשות. אחד הדברים, צריך לפתוח את הראש, אפילו כתבנו, בואו תקימו גדוד יועצים. שילמנו לפני מספר שנים למקנזי מיליארדים של שקלים, אפילו הייתה איזו תוספת לא ברורה עד היום. אני מאוד אשמח גם אם חברי הכנסת יקבלו בוועדת חוץ וביטחון דיווח על חלק מהסעיפים שמקנזי בדק. הוא לא בדק את כולם משום שלא נתן לו המנדט, למשל תחום כוח האדם, הוא לא, מקנזי לא בדקה. ושם אתם אומרים, יש למשל חיילים שאנחנו קוראים להם עציץ בתקופה האחרונה של השירות שלהם, שאפשר להעביר אותם. נכון, אפשר להעביר אותם לתפקידים שאחרים מקבלים עליהם כסף. פה אני גם אעביר, ואז אני גם אתייחס לזה. אין עליהם על אנשי הקבע. אני מבין את הניסיון להסית כאילו מישהו תוקף אנשי הקבע. אנחנו גם היינו אנשי קבע חלקנו, שאנשי קבע מעולים, לוחמים ולא לוחמים, במערך השירות הלוחם והשירות המשמעותי האחר. יש עם זאת, כמו בכל ארגון, בטח בארגון כזה גדול ומורכב וסבוך, שומנים, ויש פתרונות. יש לוחמים בצה"ל ולא לוחמים מצוינים, שיכולים, אני אומר לכם בוודאות ובאחריות מלאה, להחליף אנשי קבע, ולעשות שירות יעיל, וגם לתגמל אותם בהתאם. אם האדם בקבע מקבל 6,000-7,000 שקלים, יכול לקבל 1,500 שקל, ועשה שירות לא פחות טוב, ועם אחריות לא פחות גדולה. כתבנו לענייני צבא נמצא על קו הטלפון. בוקר טוב, אור אלר. אהלן אורלי. תגיד, מה עושה הביקורת הזאת? אני לא זוכרת ביקורת מכל כך הרבה כיוונים לצבא, גם אולי לשנות את המערך מבפנים, אומרים מילואימניקים, גם מדברים היום על לפגוע בנכי צה"ל, בכל התעדופים הצבאיים שהיו עד היום. אז בואו ננסה רגע לעשות סדר. לגבי הסיפור של נכי צה"ל, זה לא סיפור חדש, כולם מבינים שהפרדוקס המדהים הזה הוא לפיו רק 30% ממי שמוגדר נכי צה"ל הוא מי שלא נפגע בפעילות מבצעית או בפעילות של אימונים לקראת מלחמה, כלומר בתאונות דרכים או ממחלות או מהדברים האלה. ואת זה מערכת הביטחון רוצה להוריד ממנה, להעביר בעצם למערכת הרווחה, לביטוח הלאומי. הייתה ועדה של השופט אורי גורן שקבע שהאנשים האלה צריכים בעצם לעבור ממערכת הביטחון למערכת הרווחה. זה לא יושם, והשאלה אם בוגי יעלון סוף סוף יאמץ את הוועדה. ומה באשר לביקורת הנוקבת? תראי, נדמה לי שהרמטכ"ל בני גנץ ובוגי יעלון שר הביטחון מבינים שהשיח השתנה, השיח שאחרי המחאה החברתית והשיח שאחרי כל הקיצוצים, והם מבינים שהם צריכים לתת את חלקם. הם רואים מה קורה למעמד משרתי הקבע, הם רואים את המערכונים שיש בארץ נהדרת, שאגב אתם לא מאמינים כמה אנשי קבע נפגעו מהם, והם מבינים שזה צריך להשתנות. אבל הם אומרים, אנחנו באים לדיון הזה בידיים נקיות. ראיתם אתמול את בני גנץ, ועדת חוץ ביטחון, אומר לח"כים, אני בא בלי טריקים ובלי שטיקים, כיוון שכבר כל כך הרבה דם רע וחשדנות יש בין הצדדים,
שלגנץ היה חשוב אתמול לומר שאין כן, קמפיין נכלולי. הדבר היחידי שמזכיר את זה המרוץ לנשיאות, את הסיפור הזה. תודה רבה, אור. אני רוצה לשאול אותך, אדוני, לסיכום השיחה הזו. אנחנו רגילים, אמנם הפעם זה גדול מתמיד, אבל כמעט כל פעם שתקציב הביטחון עולה, אנחנו חושבים את הקולות האלה. יש סיכוי שהמדינה הזו, עם שר אוצר, אגב, שמצהיר שהוא שר אוצר אזרחי, לא במפלגה שלך, אבל בכל זאת, יש סיכוי שהפעם זה ישתנה? אני לא יודע, כמו שאמרת, זה בוודאי לא תלוי בי. אני חושב שיש בעיה אחת שמערכת הביטחון צודקת, שאין תוכנית רב-שנתית. זה בעיה מרכזית, וזה בעיה לא של הצבא ולא של משרד הביטחון, זה בעיה של ממשלת ישראל. ועכשיו תתחיל לפעול ועדת לוקר, ולך תדע מתי תיתן את התוצאות שלה, שגם תקציב 2015 לא יהיה במסגרת תוכנית רב-שנתית. זאת בעיה קשה. מעבר לזה, עם כל הכבוד למשרד הביטחון, יש תוכנית, יש שם שר ביטחון, יש רמטכ"ל, אנשים אחראים, עושים תוכנית, מציגים אותה לממשלה, מציגים אותה לכנסת, מאשרים אותה. צריכים לעמוד בתוכנית. אי אפשר לבוא כל חודשיים ולהגיד, סליחה, התבלבלנו, לא התכוונו וטעינו, ולכן אני חושב שאנשי המילואים צודקים ב100%, ב1000% צודקים, שיש כאן בעיה מרכזית של תכנון, וכמו שאמרתי בהתחלה, משתמשים באנשי המילואים כי כולנו מבינים באימונים. ורק למען הסר ספק, אותם מילואים שהתבטלו לא היו אמורים להיות בכלל, אתה אומר, אמר לך הצבא, נכון? לא צריך להיות מודאגים. הציגו לנו שיש אימונים רק בחציון הראשון, שעכשיו הוא מסתיים, וכל היתר, על פי התוכנית, אין אימונים. הופתעתי, אמרו לי, זאת התוכנית האופטימלית. לא נדרוש עוד כסף. ואתה ממשיך להיות חבר בוועדת חוץ וביטחון? לא מושך משם? ממשיך את... אני התנדבתי... בהסכמה הוא ישאל אפילו בוועדת המשנה. כן, בוועדת משנה, כי באמת לא כתבתי סיווג ביטחוני למכתב, בסדר, לוקח על זה אחריות, כמו הדברים האחרים, ואני אעדר ממספר ישיבות, והכל יהיה בסדר. מה עשיתם במשפחה במקום המילואים? קחת אותה לבריכה, לים? עשיתם משהו כיף לפחות במקום המילואים? חוזרים במקום העבודה, לעבוד. טוב, תודה שבאתם אלינו. תודה רבה.